היי בנות, היום אני מתחילה את סדרת הפירות שלי, שבסדרה הזאת תהיה כמה פירות שאני אראה לכם איך עושים אותם. אז עשיתי את האבטיח ולא הראיתי אותו איך עושים, אז אני אסביר. עושים אותו שכבת לק אדום, הנה כזאת, תראו, לק אדום, אחר כך בא למטה לק ירוק, פס מעל הירוק בלבן ונקודות שחורות, שזה יוצא ממש יפה. אני אראה לכם גם איך עושים תפוז ופסיפלורה ועוד כמה דברים. אז אוקיי, נתחיל. צריכים בשביל זה לק סגול כזה, שחור, זה של לוקה אבל בחברת לייף, מספר 284, לק פרנץ' או לק לבן, זה של וואו מספר 1, לק שחור זה של וואו מספר 393, ולק צהוב זה גם וואו מספר 308. אוקיי, אז מתחילים בעיגול על ציפורן, בעיגול של צבע סגול, עיגול כזה שהוא עיגול שיוצא קצת מהקווים, איך שאומרים. בשביל שזה כזה יראה יפה, הנה משהו כזה. יצא לי קצת עקום, אבל בסדר, מסתדר. אחר כך לוקחים צבע לבן, לק לבן יותר נכון, וצריכים כמה שניות שזה יתייבש. עד שזה יתייבש רק שנייה. זה לא מסובך או משהו כזה, אבל זה רק הטקטיקה של זה. לא טקטיקה, איך אני אקרא לזה? זה רק אם מבינים איך עושים את זה. אוקיי, אז לוקחים את הלק הלבן, ובתוך הסגול, העיגול הסגול, עושים עיגול לבן. לא על הכל, שיראו גם את הסגול כמובן. הנה, רק שנייה אני אראה לכם. והנה. אחר כך לוקחים את הצהוב את הצהוב אנחנו מורחים בתוך הלבן, בתוך. שמים לבן בשביל כי צהוב הוא קצת כזה, הסגול הוא בולט, ולבן הוא פחות כאילו בולט, אז בשביל שיראו את הסגול ולא את הצהוב, סליחה, ולא את הסגול, אז שמים לבן בשביל שזה קצת יהיה בהיר, ואחר כך לוקחים את השחור, שמים טיפה, לוקחים את המכחול, כזה מכחול יש לי, לוקחים את המכחול
ופשוט עושים בפנים, רק שנייה שזה יתייבש. עושים בפנים מין, הרי בפסיפלורה יש את הגרעינים, אז עושים בפנים מין דברים כאלה שחורים. הנה ככה. ואני חושבת שזה מאוד יפה, זה נראה כמו פסיפלורה לפי דעתי. וגמרנו, אז מקווה שעזרתי, להתראות.